שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני בפארק הלאומי, יש פה ברווזים וברווזות, אנשים ואנשות, ילדים וילדות, בזווית צילום ככה שהיא מאוד לא רגילה, אבל בואו נעבור את זה ביחד. פה אני מדברת על השבוע הזה, על האנרגיה שיש למעלה, שמשפיעה על כולנו, בנות ובני כל המזלות. אנחנו מתחילים ב-30 לחודש, אנחנו נסיים ב-7 או ב-8, בוא נגיד אפילו ב-9 לחודש לנובמבר. אנחנו מתחילים את ה-30 לחודש עם אנרגיה שהיא לא קלה בשמיים, אנרגיה שמצד אחד מוכיחה אותנו, מראה לנו אם שתלנו טוב, איפה שתלנו טוב בזמן הזה, אנחנו יכולים לקבל את הפירות על זה, אנחנו יכולות לקבל את הדרגה על זה, אבל במקומות ששתלנו פחות טוב, במקומות שלא הייתה אליהם מספיק התייחסות, הם צפים ועולים ומבקשים את אותה התייחסות. זה זמן של דינים במובן הזה. האנרגיה היא לא קלה לאורך הראשון והשני וגם השלישי בחודש. האנרגיה היא לא קלה בשמיים, יש 150 מעלות בין השמש לחירון, שככה מקשה אולי על יצירה ומחדדת גם את היצירה הנכונה, או איך ליצור נכון, איך להגשים את עצמנו יותר נכון. אנחנו חוזרות אל פעם השלישית והאחרונה, אולי הרביעית והאחרונה, אל האספקטים שמלווים אותנו לכל אורך הנסיגה הזאת של מרקורי, שזה המשולש ליופיטר והמרובע לפלוטו. זמנים של גילויים, זמנים של טרנספורמציה מחשבתית, זמנים של פתיחת מחשבה שעוזרת לנו אולי להשתנות, עוזרת לנו לשנות דרכי מחשבה ולזוז קדימה בצורה קלה יותר. הימים של השלישי, או בוא נגיד הרביעי, השלישי, הרביעי והחמישי הם ימים של החתמה אנרגטית, הם ימים של ירח חדש, הם ימים שהאנרגיה שעוברת בנו נשארת בנו ב-29.5 ימים הקרובים. הם ימים שמסמלים בעצם איך כל החודש הקרוב ייראה. וכשאנחנו מסתכלות על הירח החדש שנמצא שם ברביעי לחודש, בשמיים, ב-12 מעלות של מזל הקרב, אל מול אורנוס על המעלה, במרובע לשבתאי, בצמוד למאדים, אנחנו יכולים להבין סימבולית שאנחנו הולכים אל חודש שהוא מאוד לא נוח, הוא מאוד מאתגר רגשית. חודש שבו אנחנו נחווה טרנספורמציות כלכליות לא קטנות, שאפשר לראות אותם כהתקדמות כלכלית, אפשר לראות אותם כשינוי כלכלי, אפשר לראות אותם פשוט כחוסר יציבות. שלום חתול, יש פה חתול ג'ינג'י שבא להגיד לי שלום, בוא נראה לכם אותו. שלום חביבי, חמוד. אז לקנות ביטקוין ולהתכונן לעוד שינויים במערכת הכלכלה העולמית, כאילו אין לי ספק שזה חודש שיכול לאתגר אותנו גם ברמה האישית וגם ברמה הגלובלית מהבחינה הזאת. חודש שמבחינה רגשית חשוב מאוד שאנחנו, יש טיסקוור בשמיים בין שבתאי, בין הירח החדש הזה, מאדים ואורנוס. הפתיל שלנו לגבי, הוא אוכל פשוט מהאוכל שלנו. הפתיל שלנו לגבי אנשים אחרים, לגבי עצמנו, יכול להיות מאוד קצר בחודש הזה. אנחנו יכולים לכעוס על עצמנו יותר מדי, לכעוס על אנשים אחרים יותר מדי. להרגיש שנחת הרוח היא לא שורה עלינו במידה רגילה, וזה יכול להרגיש קצת כמו סערה רגשית. ושמעתי היום דווקא באחת מתוכניות הילדים של הבת שלי משפט מופלא, פשוט משפט מופלא: החיים הם לא לשאול מתי תעבור הסערה, אלא ללמוד לרקוד בגשם. ואני לגמרי מאמץ את זה, ואני לגמרי שולחת אליכם את המשפט הזה בזמן הזה: ללמוד לרקוד בגשם, לא לחכות שהסערה תעבור. זה הקונץ, זאת החוכמה בזמנים האלה.
כשאנחנו מגיעים לחמישי ולשישי לחודש, השמיים מתבהרים, אנרגיה נהיית הרבה יותר פתוחה, הרבה יותר חיובית, יש משושה בין מרקורי לבין ונוס, וגם השביעי והשמיני והתשיעי הם נהדרים פשוט בשמיים, הם מאוד קריאטיביים, הם מאוד יצירתיים, הם ממש איזושהי הנחת רווחה כזאת. התשיעי לחודש בערב יכול להיות אינטנסיבי מבחינה רגשית, אז תשימו לב שם. אני חושבת שזה כל מה שהיה לי להגיד לכם, יש קורסים שנפתחים בקרוב, יש קורס מתקדמות שנפתח בקרוב, וכמובן לייעוצים אישיים מוזמנים לפנות אליי דרך השקופית שנמצאת כאן בסיום. אז זה הכל, תודה שאתם צופים ומשתפים. תמיד יכולים לשאול אותי בנושאים של אסטרולוגיה, כל מה שבא לכם, גם בנושאים של לימודים, לא רק אסטרולוגיה התפתחותית, כל הסוגים, אני תמיד מוכנה לייעץ בחינם, לשלוח אתכם אל המורה או המורה הנכונים. זהו, שנחיה הרבה, שנצגשג, כניה פיילר, להתראות.